מהדורת סיכום ל-24-36 שעות האחרונות, ובעיקר מה הולך לקרות בשעה-שעתיים הקרובות, כשנגיד הבנק המרכזי, ג'רום פאו, הולך לעמוד על הדוכן ולספר לכולם שלא רק שהוא הולך לעלות ריבית, אלא הוא הולך להמשיך לעלות ריבית, ואיך השוק יגיב לזה. איך מתכוננים, מה עושים? מהדורת סיכום תוצאות, ונדבר על הפד מוכנים לזה? קדימה, מתחילים. מה המצב חברים? תודה שחזרתם, ברוכים הבאים לכל המצרפים החדשים, חג עצמאות שמח, אני מיכם מאמריקה מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מבינים. כל מה שתראו בווידאו הזה הוא דעתי בלבד, הוא אינו המלצה לפעולה, הוא אינו ייעוץ פיננסי, אני בסך הכל דמות ביוטיוב, וכן, אני רץ על זה מהר כדי שנוכל להספיק את כל הדברים, זה ערוץ היוטיוב שלנו שממונה 19,300, אם הגעתם לפה, ואתם עדיין לא רשומים, לא סאבסקרייב, זו הזדמנות מצוינת ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב. מיד אחרי זה יופיע פעמון, שווה להעביר אותו, למה? כי הווידאו הזה לא היה מתוכנן. עלה לי בראש, אמרתי, יאללה, הרבה אנשים כנראה לא התעדכנו, בוא נעלה ליד. זה אחת הסיבות הטובות, כמובן, אם אתם את הכל רוצים לקחת לצעד הבא. אם מעניין אתכם עיניות, מעניין אתכם מסחר, מעניין אתכם טריידים, מעניין אתכם להשתתף, להיות חלק מקהילה מדהימה, שלא רק מקבלת עדכונים על הזדמנויות, אלא גם מתכתבת ומשוטטת על דיווחי תוצאות, ומה יקרה, ומי יקרה, ולמה זה, וכולי וכולי, אתם מוזמנים אלינו לקהילה. כמובן, הרישום מתבצע דרך הפטריון, אתם בוחרים את המסלול שמתאים לכם, אלה בעצם הדיווחים שקרו, אתם יכולים לראות אותם פה, נעבור עליהם, והאמת, ניסיתי לסדר אותם לפי סקטורים, כדי שנוכל להבין מה קורה בכל סקטור. הסקטור הראשון שנתחיל איתו הוא לא אחר מאשר סקטור, נקרא לזה בריאות, נקרא לזה אה, חיסונים. מודרנה, היום בבוקר, בדיווח תוצאות מפלצתי, revenue. הרבה יותר גבוה מהצפוי, earnings per share הרבה יותר גבוה מהצפוי ואתם יודעים אפשר להשתמש במודרנה כדוגמה טובה לכל מיני אנליסטים שאנחנו אוהבים לצטט. תראו איזה טעות בין ה-expected לבין הבפועל, בין ה-earnings האק... per share expected לבין הבפועל ואת כל זה מעדכנים גם דקה לפני, זאת אומרת לא תגידו הם... כתבו את זה לפני שלוש שנים. זה רק מראה לנו ששום דבר הוא לא תורה, והכל הכל אנחנו חייבים לבדוק לעצמנו. אני אומר שאני לא יועץ פיננסי, אחרים אפילו לא אומרים. מודרנה, דיווח מפלצתי, טוענת שהיא נמצאת בשלבים של סטייט שלוש, השלבים מתקדמים של ניסויים, בעוד שלושה חיסונים או ארבעה חיסונים עד סוף השנה, יהיה מאוד מעניין לראות מה קורה עם מודרנה. המניה כמובן נחתכה הרבה מאוד עד הנקודה הזאת, ועכשיו היא עולה אה, במסחר. פייזר גם היא מדווחת תוצאות. גם כן, עוקפת את התחזיות, גם בשורת ההכנסות וגם בשורת הרווח, לא פחות חשוב. כי אם הרווח לא גדל ורק ההכנסות, זה לא מעניין, זה כמו לרוץ על ההליכון ולקוות להתקדם. אז פייזר גם בדיווח תוצאות טוב מאוד, גם היא הגדילה המאוד משמעותית בהכנסות וברווחיות בזכות החיסון הקורונה, מאפשרת לה להשקיע עכשיו בפיתוח של חיסונים נוספים. דיווח חזק מאוד. ואחרונה, BIIB, ביוגן, מדבר אחר תוצאות. לא משהו, בעיקר ב-Earnings per share ומודיעה שהיא מחפשת מחליף למנכ״ל. בעצם המנכ״ל מודיע שמחפשים לו, לו מחליף. כן, גם זה קורה בשוק העונה האמריקאי B-I-I-B. בואו נמשיך, הבא בתור. פאנק זה לא פייסבוק, אפל, אמזון, נטפליק, זוגל, זה דיימונד בק אנרג'י, חברת אנרגיה, חברת דלקים, מדווחת revenue, גבוה מהצפוי, ארנינגס פרשר, גבוה מהצפוי בכלל כל סקטור האנרגיה. חוזר ואומר, בוער, דולק. חם, תבחרו את המילים שאתם רוצו, רוצים, אין ספק שסין, נסביר את זה מהר, סגר בסין מוריד את הביקוש לדלק, אמברגו על רוסיה מעלה את מחיר הדלק, כי הביקוש נשאר אותו דבר. מה יקרה אם המלחמה נמשכת, דהיינו מנתקים לחלוטין קשרים עם רוסיה, גם בגזרת הדלק, שכרגע היבואנית הכי גדולה של דלק מרוסיה זו הודו, בכלל בעיה אחרת. מה יקרה כשסין תיפתח חזרה ותצרוך את הדלק, תעלה? קיץ, נוסעים יותר, טסים יותר, תצרוך את הדלק, עולה, הביק, הכמות נתונה ונקובה, ההשפעה של רוסיה היא משמעותית, אופק, לא בא להם להגדיל את הייצור. בקיצור, סקטור הדלקים. עכשיו הכל יכול להשתנות, אם תזכרו את הסיבות. מאיזושהי סיבה פוטין יוצא מהתמונה, מאיזושהי סיבה, לא יודע מה, באותה שנייה גם מחיר הדלק צולל. אז כל הזמן אנחנו צריכים להיות מעודכנים, אפרופו להעביר את הפעמון להכל. בואו נמשיך. אז זה FAMG. הבא בתור, BP, גם היא, שימו לב, רבניו, מכה את התחזיות, ארנינג ספייר שם, מכה את התחזיות, BP גם כן, מאוד מעניינת בתקופה הזאת, מרתון פטרוליום, MPC, שימו לב, רבניו, הרבה יותר גבוה מהצפוי, אג'אסטד ארנינג ספייר שם, גם הוא גבוה מהצפוי, אפרופו אנליסטים שיודעים, שאומרים לכם, הנה המיתון, העולם החדש, הכל נחרב, הם מפספסים דיווח אחרי דיווח, אז... אם מפספסים כל הזמן, למה דווקא בקריאות העולם נחרב אנחנו נחשוב שהם צודקים? לא יודע, שימו לב גם לזה. הבא בתור היא סטארבקס, סטארבקס עם המנכ״ל החדש, שהוא בעצם המנכ״ל הישן, שולץ, שלוקח את המושכות מהזה. מה... האמת זה לא דיווח רבעוני שלו, זה בעיקר דיווח רבעוני של המנכ״ל הקודם. מה שהוא כן אומר, השפעות של סין משמעותיות. אני מפסיק לתת צפי, אני מפסיק לתת תחזית, כי אני פשוט לא יודע מה הולך לקרות בסין, ולכן הוא מוריד את זה. בדרך כלל מניה, כש... משקיעים שומעים את הדבר הזה נחתכת, במקרה של סטארבקס, לא ברור למה המניה עולה. בשישה אחוז האמת די ברור למה, כי מקבלים תחושה שיש מישהו ליד ההגה. מישהו ליד ההגה. מעניין. וגם מה שהוא אומר, שימו לב, מנכ"ל סטארבקס, הוא אומר, תראו, השאיפות שלנו באזור סין מעולם לא היו גדולות יותר, ואנחנו גם מאמינים שסין הולכת להיות גדולה מארצות הברית. אבל כרגע, בלאגן. זה מה שהוא אומר, ממשיכים. AMD, דיווח באמת, באמת, באמת. מפלצתי לחלוטין, אפרופו בהשוואה למול אינטל, כל מי שחושב שאינטל עוד שנייה תעקוף, זה לא בכיוון אפילו. revenue, 5.9 לעומת 5 מיליארד דולר, מכת התחזיות, ארנינג ספר שם מכת התחזיות, עם זיילינגס, עם הכל. בקיצור, ליסה סוס עושה שם עבודה מדהימה. וגם מציינת, יש לנו כרגע את הפורטפוליו הטוב ביותר, עם הביצועים הטובים ביותר, עם מחשוב, מחשוב מתקדם, הם עובדים בסקטורים עם רווחיות גבוהה, השפעה של ירידה בכמות המחשבים, לא באמת משפיעה עליהם. בקיצור, AMD בטירוף, ובתגובה לעלייה שלה בעקבות דיווח התוצאות, כמובן Nvidia עלתה מה שנקרא sympathy, מתוך סימפתיה uh, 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 ל-AMD, אז גם היא עלתה. ליפט ואובר, בכלל כל נושא הטראבל uh, קיבל uh, סוג של... Uh, נקרא לזה שתי צדדים למטבע, ליפט בדיווח נוראי. בעיקר הנוראיות היא סביב ההפסד, שימו לב, ורנינג ספרשר הרבה יותר נמוך ממה שציפו. למה זה קרה? כי בעצם הם מספרים שהם משלמים הרבה הרבה יותר לנהגים. הופכים נחשק נשחקת, ולכן יש לזה השפעה מאוד מאוד גדולה. חלק מזה נובע מזה שאי אפשר להשיג נהגים, אז צריך לפתות אותם, איך מפתים משלמים יותר. ליפט נחתכת נכון לזמן הקלטת וידאו זה באיזה 25%, וכ-sympathy גם כמובן הוא מסביר, תראו כמה משלמים לנהג, 24 דולר. חבר'ה, נהג מרוויח בדרך כלל 14 בארצות רביעית, נגיד בין 12 ל-15, זה משכורת ממוצעת, הוא מרוויח 24, ברור שהם עובדים, כולם הולכים להיות נהגים, אבל אין, כאילו, הכל עקום, וזה יסתדר, פשוט יתחילו פיטורים, וזה ייפתר חלק מההובלה למיתון. אני לא אומר את זה כלאחר יד, אני פשוט מתאר לכם מה יקרה ברמה העסקית. אובר Q1 Earnings, אובר דיווחה תוצאות revenue טובות יותר, Earnings Per share ממש לא טובות יותר. אותה בעיה, גייסו הרבה מאוד נהגים, מצד שני אובר כן משרה ביטחון קצת יותר טוב במשקיעים, אבל שוב, אה, סקטור מאוד מאוד בעייתי. אני בכלל, יש לי אה, דעה מאוד אה, אה, מורכבת על הסקטור הזה, בהינתן ויתחילו להיכנס, ולא משנה של איזה חברה. מכוניות אוטונומיות, מוניות אוטונומיות, שבה עלות נסיעה תעלה חצי. לא יודע כמה אנשים ייכנסו, אבל זו דעתי האישית, לדעתי אחת מהחברות האלה, בין אם ליף, בין אם אובר, תיבלע, אם לא שתיהן, וייעלמו מן העולם. דעתי בלבד. ממשיכים. הילטון, דווקא גזרת המלונאות נראית הרבה יותר טוב. הילטון אמנם לא מכה ב-revenue, אבל מכה ב-adjusted earnings per share, זאת אומרת, היא מצליחה לסחוט את הלימון יותר טוב מההכנסות שקטנו, אבל היא נותנת פורקאסט מאוד חזק להמשך השנה, אומרת, תקשיבו, יש לנו צבר הזמנות מאוד גדול. כנ"ל מריות שדיווחה, אין לי פה את הדיווח תוצאות שלה, אבל גם מריות בדיווח תוצאות מאוד חזק. Airbnb, שימו לב, מ-1.51 הכנסות לעומת 145. Learnings Fair, כמעט כמעט כבר מגיעים לחיובי, והאמת כשזה 0.03, תניחו שזה חיובי. זה Airbnb. סיזרס, גם מלון uh, Seasers, אתם מכירים מי שהיה בווגאס? הם, גם הם, הכנסות קצת יותר נמוכות, עדיין קצת מושפעות מקוביד, אבל שימו לב, גם הם ארנינגס פרשר טוב מהצפוי. מייקרו סטרטג'י זה פשוט, זה כבר, איך קראתי מישהו כתב, זה כבר לא ברור אם מייקרו סטרטג'י מניע את הביטקוון או הביטקוון מניע את מייקרו סטרטג'י, דיווח תוצאות לא טוב של מייקרו סטרטג'י, מצד שני המניע בעקבות דיווח התוצאות עלה בחמישה אחוז, אלוהים יודע למה, אני באמת לא מצליח להבין למה. מוזר לכל שיודעים משהו אחר על הביטקוין. אני מסתכל שמאל לראות אם הביטקוין פתאום באיזה 60 אלף הפספסתי. לא ברור את מיקרוסטרטג'י, כמובן, התוצאות שלה נפגעות בצורה משמעותית, מירידת ערך הביטקוין. מחיר הממוצע של הביטקוין שהיא מחזיקה 37 אלף, ככל שאנחנו מתקרבים לשם, ככה ביצועים התוצאות העסקיות שלהם נמוכות יותר, כי לקחה הרבה מאוד הלוואות על מנת לקנות ביטקוין. מה יקרה אם ביטקוין ירד מתחת ל-37 אלף? שאלה מצוינת, מצוינת, מצו משהו נוסף, אילון מאסק מנסה לגייס עוד משקיעים כדי להוריד את הלחץ והתלות ממנהי הטזלה, מי שלא יודע על הבדיחה עם טזלה וטוויטר וזה, מוזמן לוידאו שבו דיברתי על למה ערוץ ישראלי זה. למה שתוכנית כלכלית בערוץ מסחרי תעבוד עליכם? עכשיו תקבלו הסבר ל... למה ביצה וסיבה ומס... ומסובב לא עבד הכי טוב. מאוד מעניין, כי יש עכשיו דיון מאחורי הקלעים בטוויטר, איך אנחנו יכולים להיות שותפים. אני רוצה להיות שותף בטוויטר, אני רוצה להחזיק מניות שלוש שנים וליהנות מהעובדה שאילון מאסק הולך לעשות שם סדר. אני לא יכול, כי ברמת העיקרון חברה פרטית יכולה להחזיק עד אלפיים בעלי מניות, וכולנו כריטל לא יכולים. אז מנסים למצוא איזה פתרון, מתרתנים בהמשך. עוד דבר שקרה, לא העליתי עליו, אתם יודעים מה, את תבואו ללייב, עוד כמה שעות יש לייב, נדבר על עוד משהו שקרה בגזרת טזלה, דרמ� תשע, שתיים בצהריים ועוד שבע, תשע בערב, שעון ישראל, רבע שעה לפני, רבע שעה אחרי, שעה אחרי, לא משנה, אבל תניחו שמשמונה בערב שעון ישראל, שמונה וחצי, ממש כשאתם רואים את הוידאו הזה, זה הולך לקרות. הולכים לצאת, הולך לצאת בעצם הסיכום של ישיבת הנגידים, שבו ההערכה הרווחת היא שהם הולכים לעלות בחצי אחוז. דרך אגב, יש, תבואו ללייב, אני אספר לכם למה... קוראים לזה 50 basis points, ולא קוראים לזה חצי אחוז, יש לזה הסבר, הסבר מאוד מעניין, אז תבואו ללייב בעוד ממש, תעביר אותו פעמונה להכל, הוא יהיה בעשר וחצי שעון ישראל, אני אקדים אותו קצת כי יש לנו מלא על מה לדבר. אה, למה קוראים לזה 50 basis points, ולא חצי אחוז? בקיצור הולכים להעלות בח בחצי אחוז את הריבית, מה שאומר שהריבית כבר תהיה כמעט אחוז, מה שיעלה את כל הריביות כמובן של, של כל שאר המוצרים הפיננסיים. מה שיעלה ריביות בכל העולם דרך אגב, אפרופו העלאות ריבית במדינות אחרות אה, זה די מנוי וגמור. איפה השאלות? השאלות, או מה מעניין את המשקיעים? מעניין את המשקיעים מה יקרה אחרי? כמובן, אם הוא יפתיע ויעלה בהרבה יותר, זה יהיה בכלל דרמה שלמה, אבל מה יקרה אחרי? מתי ההעלאות הבאות? בכמה? מתי? בכמה? בוא נעשה ואמרנו מתי, אמרנו בכמה, ומה הוא הולך לעשות עם הבלנס שיט? sheet, עם... עם דוח הנכסים וההתחייבויות. כל זה... ימשיך בעצם מתשע בערב, יימשך במשך עוד איזה שעה שבו הוא עולה ושואלים אותו שאלות והוא עונה ושואלים אותו שוב שאלות והוא עונה ואז אתם רואים זה כמו אק"ג. עונה תשובה טובה, הבורסה עולה, עונה תשובה לא טובה, הבורסה יורדת. אז זה כמו זיקוקים ביום העצמאות או כמו הפטישים שהולכים ברחובות, זה ייראה פחות או יותר אותו דבר. ולכן ביום כזה אני יושב על הידיים, אני אומר, עזבו, מה אני צריך כל פעם? פעם אחת יש גלים מצד ימין, פעם אחת גלים מצד שמאל, עזבו, תנו ל הרבה יותר אנרגטית מהרגיל, כותרות, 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 לא דנו לעומק כלום, לא נתנו הזדמנות, לא חשבנו על דברים, לא עוזר, בעיקר כדי שכולנו נהיה on the same page. תבואו לייב, סיום מסחר, עשר וחצי, שעון ישראל, עשר וחצי בערב. נדבר על הרבה יותר דברים, נדבר על תלזן, נדבר על המפעל החדש, נדבר על דיווחים שיש היום, כי יש עוד חברות מדווחות, החברה שלי, החברה היא מה אשכח, לא, זה לא היום, זה מחר. איזה יום? רביעי. רביעי. יש לנו את... מה? יש לנו את אצי, טוויליו, מרה מרתק. אז עד הווידאו הבא, עד הלייב שממש יקרה עוד כשאתם רואים את הווידאו הזה שעה, שעה וחצי. יאללה ביי. יום עצמאות שמח!